טוב, עכשיו אני רוצה לכם, מחר אני מראה לכם, אני לא אוכל לעבודה, אני לא אוכל למעלות, אני לוקח באוטובוס, 64, איזה קו? 64, למעלות. תודה רבה, ארבי, מצחה לאבי, אני עודם לכם, מחר מחר נגרוף את זה. יש, מה רגע? חזק! אמא שלי הייתה אישה פשוטה וחכמה. היא סיפרה לי שכאשר היא הייתה בהיריון עם אחי אבי, היא חשה שמשהו לא בסדר בהיריון הזה. היא לא נשאר לי כבר כוח, לא. היא פשוט ידעה. בשלב מסוים, היא אפילו הכתה על בטנה, משום שרצתה לגרום להפלה, אך זה לא הסתייע בעדה. באותה תקופה לא היה נהוג לבצע בדיקת מי שפיר, וכך נולד אחינו הצעיר אבי עם תסמונת דאון לשני הוריי שמעולם לא נטשו אותו. בראייה לאחור, אני חושב שאבי קבע ביום שאבא שלי נפטר ונולד מחדש לאחר מותה של אמי. זהו הסיפור של אחי אבי. אמא ואבא, יש מורה ברכה. אבי, הולכים למקום. מה? הולכים למקום, כמו מלון. קוראים לזה רוגלית. אונגי. רוגלית. או? רוג. רוגלית. רוגלית. גיל. כן. רוגי. המנהל, כן. קוראים לו איציק. איציק. בסדר? הוא שם נמצא, ברוגלית. ברוגלית זה ליד בית שמש. בית שמש. בסדר? כן. ואתה תגיד לו, נעים מאוד, אני אבי. נעים מאוד, אתה אבי? כן. אומר, גם יו, נגיד אבי. כן.